עשתה איתך במקור? את המילים כתב דידי הררי, להקת אתניקס הלחינה וכתבו את המוזיקה, ו... ואתם גם תרמתם הכנסות של השיר הזה. כן, מלבד חברת אליקון שהשקיעה באמת את כל הכסף בתקליט הזה, בדיסק הזה, את שאר הדברים שקשורים בי ובחברת אתניקס, אנחנו תורמים לילדים חולי סרטן, שיש להם קרן מיוחדת של אתניקס. אז מכבי, איך המילים אומרות? צהוב עולה זה מכבי, צהוב עולה זה מכבי. תנסה לשיר את זה עם הפועל. לא יוצא לך. קדימה, מכבי תל אביב, צהוב עולה זה מכבי, בבקשה. חדש, והם עולים מקל צועק סביב זאת מכבי תל אביב אל השער נכנס כדור עגול הצהוב מתקדם עם הכחול כל ביתה נגיחה או הרמה הם נותנים את הנשמה תמיד ראשון